אחי. לא יושב, עומד. מתי אתה שוכב? כולם יושבים על מנות במרפסת, איך זה נקרא? יפתח? מרפסת יפתח, שם יושבים, אתה יודע, מתחת העץ יש... נו, בקיצור. לא מכיר. יאללה, נו, דיינת מתחת את העץ יש המוח. לי הספסל הזה עם השולחן. לא יודע. יושבים, אוכלים. המנה האחרונה, שזה ספור, אחי, ואנשים התהפכה, הלכה כפות. כן, בטח. הלכה כפות, אחי, אין אוכל. טוב, אני בא, רעב. דודי חבר שלי אומר לי, בוא תאכל איתי. סגב, מפקד הלבנת ציור, לוקח את המנה שלו, שם אצלי. הסוציו פדופיל הזה יושב מאחורי העץ, יושב מאחורי העץ, טחן, פירק את האמא של המנה, אני עכשיו לא אוכל. סגב אומר לי, אתה יודע מה, וזה, רבתי עם סגב שיקח את המנה שלו בחזרה. אמרתי סגב, תשמע, אני לא רעב, יעני, אחי, לא נעים לי, בן אדם שיוכל כפרה עליו, אחי, היה בסיור וזה, כל היום הוא עם המעד וזה, אתה יודע, שיוכל. נהיה טוב לב. איך לא מתאים אם לך? הקצין רעב, כולם סובלים, אתה יודע, שהראש כואב וזה, כל הגוף סובל. קיצר. וסיגר.